רגע, אני צריכה לחזור אליך, יש לי הודעה חשובה ללקוחות של בזק. כן, כן, אני אספר להם על הבזק סטור, יאללה, ביי. אתם לא מאמינים מה קרה. כל חודש נובמבר בבזק סטור יש מבצעים מפחידים על הכל. מבצעים מטורפים בבזק סטור, במיוחד בבלק פריידיי וסייבר מנדיי. ערכת גיימינג, אוזניות גיימינג עם מיקרופון, אכבר לגיימרים, סט מקלדת ואכבר מוארים, אקסבוקס, ועוד מגוון מוצרים ומבצעים שטירוף לפספס. 23 עד 26 בנובמבר, היכנסו עכשיו. תעופו לשם כבר, מה אתם מסתכלים עליי?